ביטחון בעצמו, בגוף שלו, ביכולות שלו. ללמוד על שקט, כוח, חופש. תן לשוק לזוז, פשוט לזוז. אם את נועה, תעזור עכשיו, תכווץ את הכתפיים, כווץ, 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 ותעזור. תעזור, תעזור את הידיים. בלי להישען, בלי להישען. רגע, ועכשיו תדחוף לידי. תדחוף, תדחוף, תדחוף. וואו, זה חזק אתה. ותעזור. ילדים לומדים מאוד מהר, תהליך אותם נמשך 5 פגישות.